אהלן. לא הבנתי, הם מבלבים מנוע ועקפו אותך? יאללה, סע. אופניים של אלכס, לא נראה איך הוא מתמודד. איזה תותח, הבחור. יאללה. הוא ירח שנרגילה, איזה ריח טוב. וואו! אוי! השקתי אותו קצת. כן, פדיחה. המלאך הזה לפניי! אתם רואים את המלאך הזה לפניי? מה? מה, תוך אבות לבית אותי הכלב? תמות, מה, היא אלץ. מומו, זוזי. איזה מזל שלא ניקיתי את האופניים.
וואה. אני נוסע אחריו. תמלוגים על הסרטון הזה! תמלוגים אני רוצה! וואי, איזה סרט! 6:40